אז זהו, טירה זאת עיר, יש בה הרבה ילדים כאלה, מכל הסוגים. יש בה זאת עיר, יש בה הכל, יהודים, ערבים, מרוקאים, גרוזינים, תימנים, אין, חטפו אותם. אבל גרוזינים, יש לנו שכונות שלמות של גרוזינים, שבילים של גרוזינים. זה עם זהב, אני אוהב אותם, חופשי אוהב אותם. הייתה לי בכיתה ילדה גרוזינית, חמודה כזאת עם קוקיות בכל הגוף, באמת הייתה נורא נחמדה. היו לה המון קוקיות, יום אחד רבתי איתה מכות, הבזונה פוצצה אותי. גרוזינית ספורט, ראש נפתח, קבריולה, משוכללת. אבל איכשהו הצלחתי לדפוק לבוקסים, נפלה, ברחתי הביתה. רבע שעה אחרי זה, הגיעו אלינו 80 ראשים ככה. טלוויזיות סוני עם אמיר. אבא שלי חשב משלוח מהשקל. הוא אומר לאבא שלי, משפחה בדרך, כאילו זה נציגים, תכף יבואו 700. ואצלנו בעיר כל המקולות זה של גרוזינים. יש לנו ליד הבית מוכר, נראה ככה. לא טייבס, בן אדם יש לו גוף ארוך, רגליים קצרות. הוא קונה חולצה בקסטרו, מכנסיים בשילב. והוא לא התפתח, הוא עושה חשבון עם חרוזים, ככה יותר קל לגנוב. ויש לו פה וריד בכוננות. הוא מתחיל נורא חביב, לאט לאט הברית מתנפח, הוא נגנב עליך. אתה בא אליו, תעשה לי חשבון, הוא מתחיל כזה. אין בעיה מותק, 2 לחם, ארמונדת חוצמתי, 1 חלב, 3, 40, מוצא 5, 50. מה זה? זה מלפלפונים, לא אמרת לי מקודם, עוד 7.70. כפול 3, דוחרים 3, 4 ב-3, 4, 5, תוצמתי, 4, 5. זה גם שלך, אפונה, עוד 4, זה תוצמתי, תגול את 5. 1,000 שקל. דופק לך מחיר, אתה צריך ערבים. אתה אומר, לא היה 1,000 שקל, ואז יש לו משפט כזה חכם. אם גנבתי, שילך לתרופות. בן זונה פתח בית מרקחת. הופעתי בטירה פעם, צחקתי על גרוזינים, כל ההופעה עמד אחד ככה. תחכה. גדס מופסנם, צ'רדק, למוטרשיט, אינג'יברינג'י, ממש קיג'וויש. אם אני לא תופס בצים שלך, ליקלק, תחכה. שבועיים נשארתי על הבמה, דוקטור! והוא בא, מה קרה? אין, עם המאוחד, יש לנו המון כאלה. אבל מה, אני אתן לכם דוגמה, כשאני מופיע בקיבוצים ואני מדבר על גרוזינים, לא מבינים מה אני רוצה. למה אין גרוזיני קיבוצניק? אתם תארו לעצמכם גרוזיני עם אוברול? גיורא? קמה לבוקר, מי בא? עליב, נכנס לרפת, בא לפרה, מת אילה. חלב! האם האוזניים מוציאה חלב? בלי מכשירים, בלי כלום. לדעתי צריך לעשות איתם שלום. שלום תמורת זהב, לפני שממשיכים הלאה. אבל אני אומר, באמת,